שלום, אני לימור בן רון לוי מבן-רון COIL. אני מטפלת בנשים ברפלקסולוגיה וקורסים למגוון ניסויים. היום יש לי הפתעה במיוחד בשבילכם. אני מארחת את ענבר אופק. נעים מאוד, אני ענבר אופק, דולה ומדריכת הכנה ללידה. היום רצינו לדבר, נעים מאוד. היום רצינו לדבר על זירוז לידה באופן טבעי. לענבר יש המון ניסיון עם זה. שכבר כבד לכם, אתם בשבוע 39. יש מספר דרכים שניתן לעשות זאת כבר בשבועות מוקדמים. יותר, לא מאוד מוקדמים, 39, זה מה שאני ממליצה. והדרך היא כזאת. דבר ראשון, חליטת קינמון. מקל קינמון פשוט להכניס אותו לתוך התה שלנו או לתוך מים, השתייה הרגילה. מיועד למי שיודעת שאין לה לחץ דם גבוה, כיוון שהוא יכול להעלות את לחץ הדם. והוא מתחיל את תהליך הלידה, פשוט עוזר לגוף להפריש את ההורמונים הנכונים כדי שהרחם תתחיל את הפעילות הדינמית שלה. זה נכון, בתפיסה הסינית קינמון מניע ומחמם. טיפ שני, עיסוי פטמות על ידי ההריונית או על ידי בן הזוג, זה משהו שמאוד אישי, אינטימי, אך ורק את עושה לעצמך או הבן זוג שלך, לפי בקשתך. זהו לא עיסוי נעים במיוחד, אבל כשהבן זוג עושה והאווירה היא נינוחה ונעימה, הדברים הרבה יותר נעימים. כמה זמן צריך לעשות את זה? כמה שמרגישים לנכון. אוקיי. שבא להם רק 5 דקות וזה לא מפריע אפילו חצי שעה לעשות. העיסוי עצמו בעצם עוזר לגוף להפריש את הורמון האוקסיטוצין, שהוא עוזר לרחם להתכווץ ובעצם להתחיל את הפעילות הדינמית של הלידה. אוקיי. טיפ שלישי, להירגע במובן מנטלי. זה אומר להשקיט את המחשבות, והדרך לעשות זאת היא באמצעות אמבטיה חמימה, שימת שמנים בפנים, שמן לבנדר, אילן גילן ויסמין. אפשר גם לשים אותם במבער, ככה שתיתן אווירה נינוחה בבית מבחינת הריח. רגע, אפשר גם להירגע באמצעות עיסוי לנשים הרות. אמת, אך משבוע, זה בסדר, שבוע 39? מעולה. אני אפילו לא יודעת, אחלה. אני כבר שולחת אלייך לימור. טיפ רביעי הוא בעצם הליכה על חוף הים, ברגליים יחפות. נכון. ההליכה על חוף הים נוגעת בכל הנקודות הרפלקסולוגיות בכף הרגל, ומאפשרת לגוף בעצם לקדם את הלידה. טיפ אחרון הוא הליכות, לגמוע קילומטרים, מי שיש לה כוח, מי שאין לה כוח, ובא לה, כמו שלימור סיפרה לי קודם, שהיא שמעה על מה שמעת? שבבית החולים, כשהחזירו אותה הביתה, היולדת לא רוצה לחזור הביתה, פשוט עלתה וירדה בין המקומות כדי לקדם את הלידה, ואז חזרה למיון יולדות. עם צירים. ודבר נוסף שאפשר לעשות הוא לשבת על כדור הפיזיום ולהתנועע בתנועות סיבוביות או תנועות 8 שגם מאפשרות לעובר להתברג היטב וגם מכניסות אותנו למוד מדיטטיבי ולשקט שאנחנו זקוקות לו לקראת הלידה. זהו. אם יש לכם עוד שאלות, אתם יכולות לפנות אליי דרך האתר שלי בן-רון COIL. כאן למטה יש את הקישור לאתר ולדף העסק בפייסבוק. אתם מוזמנות גם להתקשר או לכתוב אליי, ובעיקר ליצור קשר עם ענבר. תודה רבה. שתענה לכם בשמחה. אני מקווה שתעזרו לעצמכם ותהיה לכם לידה קלה ונפלאה. לידה קלה ונפלאה, והורות נהדרת. נתראה בסרטון הבא. תודה. ביי.